תהילים, אז כדאי אולי לפתוח את פרק ק"ד, אנחנו נלמד את זה ביחד היום. פרק מפורסם, ואחר כך גם נעבור לפרק אחר בתנ"ך, כדי להבין את פרק ק"ד, אבל אני רוצה קודם כל לנסות לברר קצת מה זה ראש חודש. מה זאת ההמצאה הזאת שנקראת ראש חודש? זה סטארט-אפ מצוין, אבל אני אנסה רגע לברר אותו. אנחנו היום בראש חודש כסלו, אז אני אתן כמה הקדמות קצרות. א', ראש חודש מבחינה אסטרונומית נקרא לזה ככה, זה הרגע שבו נקרא בלשון חז"ל מולד הלבנה. מה זאת אומרת מולד הלבנה? הירח, כידוע, מסתובב סביב כדור הארץ. היחס בין הירח, כדור הארץ והשמש, הירח הוא מקבל את האור מהשמש, ובהתאם למיקום של כדור הארץ, אז אנחנו בעצם רואים את האור שמגיע מהירח, שמגיע מהשמש, ומולד הלבנה, בעצם ראש חודש, זה הרגע שבו הירח כאילו נולד מחדש. כאילו נולד מחדש, כלומר, ממש פיסה קטנה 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 של אור שאנחנו מקבלים מהירח, בתקופת בית המקדש, בתקופת הסנהדרין, שני עדים היו רואים את המולד של הלבנה, והעדים היו צריכים ללכת לירושלים ולהעיד על זה שהם ראו את מולד הלבנה, ואז בית הדין מכריז מקודש, מקודש, ויש לנו ראש חודש, ועל פי ראש החודש, בעצם על פי זה אנחנו הולכים את כל חגי ישראל, כלומר חגי ישראל נקבעים דווקא על פי זה. איך אז זה הולך? שזה ככה. כן. זורח. נכון. פסיק למעלה, זה זין, זורח. יפה. כשזה נגמר, זה ככה. גדי נותן סימן. זה גומר. יפה. גדי נותן סימן, מי שרוצה. אז אם זה עם הזין ככה בכתב, אוקיי? כלומר, זה ככה. אז זה התחלה, זורח. ואם זה ג', גמר, אז זה הסוף של החודש. ואם זה, אני דווקא יודע סימן שברגע שזה מלא, זה אמצע. כל אחד עם הסימנים שלו, אני יודע. בסדר. זה הכדור הצפוני. נכון, זה הפוך. נכון. נכון, האמת היא, אני ממש מגיע עכשיו מחצי הכדור הדרומי, ולפני יומיים, וכשהגעתי לשם, אז אבא של חן הוא פיזיקאי, אז הדבר הראשון שהוא אמר לנו, תרוצו לברז ותראו את כיוון זרימת המים. תגידו לי אם זה נכון. זהו, והמים זורמים הפוך, וזה מדהים, אבל כן, זה ככה, זה העולם המופלא שלנו. מי שרוצה שיטוס לדרום ויבדוק את זה, תאמינו לי, אני בדקתי. המים מסתובבים במקום עם כיוון השעון, מסתובבים נגד כיוון השעון. כן. בגלל הקוטב הצפוני. זה מה יש, זה מה יש, זה מה יש. טוב. טוב, סיימנו עכשיו את הנשיונל גיאוגרפיק לערב זה, ועכשיו אנחנו נחזור קצת אלינו. ראש חודש מבחינה הלכתית הוא מאוד מאוד מעניין. אני אסביר למה. יש כמה סימנים בודדים של ראש חודש, בספר ההלכות הגדול שולחן ערוך, ואחר כך במשנה ברורה. ויש כמה דיונים מהו, מה הזהות שלו. אני אתן דוגמה. האם לדוגמה ראש חודש הוא יום טוב או יום חול? אז בואו ננסה להבין רגע אחד. כי מצד אחד, בהגדרה שלי ההלכתית ליום חול או יום טוב, זה על פי מה שנקרא איסור מלאכה. זאת ההגדרה. יום טוב מוגדר בלא תעשה מלאכה. זה ההגדרה של יום טוב. אז אני עכשיו שואל. האם ראש חודש מותר בעשיית מלאכה או אסור בעשיית מלאכה? אז התשובה שכולנו מכירים זה מותר בעשיית מלאכה, אבל בהלכה מופיע שנשים שנהגו שלא לעשות מלאכה הוא מנהג טוב. בסדר? דווקא הנשים, שונה מהגברים, הם בראש חודש יכולות לקבל בימי חופשה שמותר לך לקחת מהעבודה, בסדר? זה יום שמותר לקחת חופש. למה? וזה מעניין מאוד, לא ניכנס לזה עכשיו, יש לזה קצת קשר לחטא העגל, אבל לא ניכנס לזה עכשיו שאנשים לא ישתתפו בחטא העגל, אבל בכל אופן אני רואה שמבחינת עשיית מלאכה, זה לא יום חול לגמרי. נכון? כי ביום חול עובדים, צריך לעבוד לפחות, בסדר? מצד שני, זה גם לא יום טוב, כי מותר בעשיית מלאכה. טוב, זו דוגמה אחת. בואו ניקח דוגמה אחרת. ביום טוב יש הלכה שנקראת עונג יום טוב. כיצד מענגים את יום הטוב? כיצד עושים עונג יום טוב? עונג יום טוב, אין מה לעשות, הצבא צועד על קיבתו. עונג יום טוב זה דרך הסעודות, דרך האוכל. יש סעודה שנקראת סעודת יום טוב. האם בראש חודש צריך לעשות סעודת ראש חודש? או לא צריך לעשות סעודת ראש חודש? תשובה? לא. זה בדיוק התשובה.
כן, לא. מעולה? זה בדיוק התשובה. התשובה היא כזאת. התשובה היא שבעצם לא, אבל בא הרמ"א וכותב, הלכה מעניינת, הרמ"א כותב שיש עניין להוסיף קצת מאכלים מיוחדים לכבוד ראש חודש. אני בתור ילד יכול לספר לכם שכל הזמן הייתי מחכה להגיע בראש חודש הביתה, כן. כי בראש חודש בבית, בארוחת צהריים, או שאמא מכינה סטייקים, או שאנחנו הולכים על הנוסח החלבי ואז יש פיצה. אבל זה, ידעתי שבראש חודש יש אוכל מיוחד שחוזרים הביתה מבית הספר, תמיד. בואו ניקח עוד דוגמה, דוגמה הלכתית. אחד מההלכות של יום טוב זה שצריך גם לכבד את החג. מה זה כבוד החג? מכבדו בכסותו ולבושו. בסדר? צריך ללבוש לבוש מכובד לחג. זה יום טוב. מה אתם אומרים לגבי יום חול? לגבי ראש חודש? צריך לכבד או לא צריך? כן ולא. כן ולא, מעניין. בסדר? שוב פעם. מסכן ראש חודש, הוא איזה סכיזופרני כזה, הוא לא סגור על עצמו. הוא לא יודע בדיוק מי הוא, מסכן, חסר זהות. כתוב מצד אחד שלא צריך, אבל מופיע באחרונים שכדאי להוסיף כסות יפה. טוב? בוא ניקח עוד דוגמה. בכל החגים, חוץ מפסח בגלל סיבות מיוחדות, אבל זה רק בחלק השני של פסח. בכל החגים, כדי להראות בתפילה שהיום יום טוב, יש הלכה מיוחדת מאוד של תוספת בתפילה. התוספת בתפילה היא תפילת הלל. יופי, זה ביום טוב. ככה זה נכון בסוכות, ככה זה נכון בשמחת תורה, ככה זה נכון בשבועות, ככה זה נכון גם בחנוכה. שאלה לי, בראש חודש, אומרים הלל או לא אומרים הלל? חצי הלל. כן? כן ולא. ולא. טוב, בוא ניתן עוד דוגמה. ביום חול אנחנו מניחים תפילין. ביום טוב, לא מניחים תפילין. בראש חודש, חצי. שמעתם מה זה המצאה? מניחים תפילין בשחרית, שמים סקריאת התורה, לפני תפילת מוסף, מה עושים? מורידים את התפילין. מורידים את התפילין. טוב, בקיצור, אפשר לראות פה קו מאוד מאוד ברור בראש חודש. הוא גם וגם. לא זה ולא זה. חצי, חצי. כן, לא. תחליטו מה שאתם רוצים. אבל הוא בטח לא סגור על עצמו. מה זה ראש חודש? כדי להבין מה זה ראש חודש, וכדי להבין איך ההלכה לוקחת אותנו למקומות של הנפש. ואני חושב שזה אולי האתגר הכי הכי יפה שיש. איך העולם ההלכתי הוא בעצם עולם פילוסופי ממדרגה ראשונה, ועולם שמשפיע מאוד על הנפש. זה דבר שחשוב להבין אותו ולדעת אותו. אני רוצה לראות דרך המושג הזה של ראש חודש, דבר שלדעתי הוא קשור ליום יום אצלנו בחיינו. הערה אחת אחרונה, בין הספרדים, בין האשכנזים, אצל כולם, אצל הספרדים זה לפני תפילת ערבית, אצל האשכנזים זה תפילת שחרית, אצל הספרדים גם בתפילת שחרית לפי חלק מהמנהגים, מוסיפים פרק תהילים בראש חודש. אתם יודעים שבראש חודש, בכל יום, סליחה, יש פרק תהילים. של היום שלו. יש את היום יום ראשון בשבת, לדוד מזמור, יום שני בשבת, שלישי וכולי, יום שבת קודש, מזמור שיר ליום השבת. לכל החגים יש את המזמור שלהם. ראש חודש גם יש מזמור שלו. המזמור של ראש חודש הוא פרק ק"ד בתהילים, ברכי נפשי את השם. מי שיכול לפתוח אצלו ככה באיזה סמארטפון, אוקיי, זה יהיה מצוין. כדאי לפתוח את הפרק הזה, אני אקרא אותו לאט. הוא פרק יפהפה, אני חושב שאולי הוא אחד הפרקים הכי מרחיבים את הנפש. ואני רוצה לשאול שאלה אחת פשוטה. מה הקשר בין ברכי נפשי לבין ראש חודש? חיכיתי שמישהו יגיד את זה, תודה רבה אלישבע. סיכמנו את זה לפני. אומרת אלישבע, עוד רגע נראה את הפסוק הזה בפנים. אלישבע אומרת, כתוב בפרק הזה, עשה ירח למועדים, שמש ידע מבואו. מה זה עשה ירח למועדים? המועד, הזמן, לכן הקדמתי בתחילת השיעור ואמרתי שכל מערכת הקלנדר היהודי היא על פי הירח. בסדר? אז מה זה עשה ירח למועדים? המועדים נקבעים על פי הירח. אז אומרת אלישבע דבר מאוד מאוד פשוט. זה אומנם פרק ארוך של הרבה מאוד מאוד פסוקים, אבל באמצע שם הפרק אתה תמצא שכתוב שהמועדים נקבעים על פי הירח. אז אתם מבינים מה הקשר לראש חודש? כן, יופי, פשוט, נכון? מי שזוכר, לפני שנה למדנו את ההפטרות, וביקשנו להגיד דבר אחד מאוד מאוד חשוב. כדאי שנפסיק לחשוב שחכמים, בגלל איזה סוג של אסוציאציה כזאת, היא מזדמנת, קובעים לנו דברים. כן, אנחנו תמיד נוטים לחשוב את זה לגבי ההפטרות, נכון? ההפטרה צריכה להיות מעניינה של הפרשה,
תמיד אנחנו מחפשים איזה שני מילים זהות, ואומרים, אה, זה היה בגוגל, הוא עשה סרצ' בגוגל, מצא אברהם אברהם, אמר, יאללה, פרשה, הפטרה, בוא נחבר. ממש לא. ההפטרה היא המהות של הפרשה. השיר של יום שקבעו חכמים, הוא המהות של היום. אני אתן לכם דוגמה. לדוגמה, ביום יום שני בשבת, שבו היו הלוויים אומרים בית המקדש, אנחנו שרים את שיר מזמור לבני קורח. גדול השם ומעולל מאוד וכו' וכו'. המהר"ל מפראג שואל, מה הקשר בין היום השני לשיר מזמור לבני קורח? תשמעו את המהר"ל. אומר המהר"ל, ביום השני מה הקדוש ברוך הוא עשה בבריאת העולם? זוכרים מה הוא עשה? הפריד. זה מה שהוא עשה. הוא הפריד, לא בין השמיים לארץ, עוד לא הייתה ארץ. הוא הפריד בין המים העליונים לבין המים התחתונים. היבשה תגיע רק יום למחרת. בסדר? אז כל מה שהוא עשה ביום שני, מה עשה? הפרדה. לכן גם לא כתוב מה? לא כתוב טוב. אומר המהר"ל, אתם יודעים למה? כי כשיש הפרדה ושיש מחלוקת, לא טוב. אתם יודעים מי זה? בני קורח. אומר המהר"ל מפראג, יום שני זה שיר מזמור לבני קורח. אוקיי? כלומר, יש עניינים מאוד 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 חשובים מהותיים בין הקשר של הדברים, ולא רק פסוק אחד. אני מסכים אבל עם אלישבע, רוב רובם של כל הפרשנים אומרים שהקשר בין ראש חודש לבין ברכי נפשי זה עשה ירח למועדים, שמש אדם מבוא. אנחנו נרצה לראות למה הפרק הזה בעצם מסביר את כל הקו ההלכתי שראינו עכשיו. זה מה שננסה לעשות. אז אני קורא לכם את הפרק. הפרק הזה הוא שירה יפה יפייה, ונתחיל אותו לאט לאט. העברית לא קלה, אבל זה גם שווה בשביל ללמוד את העברית של דוד המלך. ברכי נפשי את השם. טוב? אוקיי? פותח דוד המלך, אתם כבר רואים שהפרק הזה הולך להיות פרק מאוד מאוד אופטימי. מאוד טוב, מאוד אור כזה. ברכי נפשי את השם. השם אלוקיי גדלת מאוד, הוד והדר לבשת. בסדר? דוד המלך, מה שהוא יעשה לנו בפרק הזה, הוא יסתכל על מה שהוא רואה מסביב ויגיד, וואו, איזו בריאה יפה יפייה, והוא יתחיל לפרט לנו את זה לאט לאט בצורה הכי ציורית שיש. בואו נראה. עוטה אור כסלמה. מכירים את הילדים איך הם מציירים שהשמש זורחת? איך הם מציירים? יש שמש והיא זורחת בצורת סמלה, נכון? אוקיי? אומר דוד המלך, אני מסתכל על האור, ואני רואה שעוטה אור כסמלה, כסלמה, סלמה, סמלה, בסדר? עוטה אור כסלמה, טוב? נוטה שמיים כיריעה. השמיים הם כמו היריעה, התקרה, כמו היריעות שהיו על המשכן. אז אני מסתכל, תראה איזה יופי, השמיים זה כמו התקרה של הבית, האור, בסדר? כמו איזה פנס כזה ככה, יפה כזה, כמו ההיל הזה היפה שיש לנו פה בסלון. טוב, המקרב המים עליותיו, אני עולה אל הבוידם, בסדר? בעליות. טוב, בקומה השנייה, מה יש? יש איחסון. איחסון של מה? מי עדן. נביאות, אני לא רוצה לעשות פרסומת. תמי ארבע, שטראוס, בסדר? יש שם למעלה, בבוידים למעלה מים. השם עבים רכובו, אני מסתכל על העננים וזה נראה כאילו זה הרכב, אוקיי? טוב, על הרים, סליחה, השם עבים רכובו, מהלך על כנפי רוח. ואני רואה פה בעצם איך אתה, הקדוש ברוך הוא עכשיו, מהלך, סלמה, הכל פה ככה ממש, הקונסטרוקטורה הזאת של הבית היא יפהפייה. ואני עכשיו מתחיל להיכנס לתחולה של הבית. בואו נראה את התחולה של הבית. עושה מלאכיו רוחות, משרתיו אש לו עץ, יסד ארץ על מכוניה, בלטימות עולם ועד. הארץ הייתה מבוססת על היסוד, היסוד הוא מכין ומכינותיי, עומד על, בעצם על כלום, בסדר? אבל זה עומד. בל תימות עולם ועד, העולם לא יתמוטט לעולם. וזה דרך אגב מזכיר לנו קצת את המבול. אחרי שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, מה קרה בעצם לעולם, במרכאות? התמוטט. אבל הקדוש ברוך הוא נשבע, הוא עשה ברית עם עם ישראל, עם הקשת, עם העולם, עם היקום, עם האנושות, שמה? שלא יהיה יותר, לא תימות. יופי. תהום, אז הוא עולה מלמעלה, ועכשיו הוא יורד למטה. תהום, כלבוש כיסיתו. את עמי התהום, טוב, הארץ מכסה את התהום כמו לבוש. על הרים יעמדו מים. וכל התיאור של דוד המלך הוא בעיקר דרך המה? המוצר הכי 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 חשוב? מים. מים, מים. עכשיו שוב, אם אנחנו עוד רגע נראה שהוא ככה מדבר על המבול, זה מאוד מובן. המים מצד אחד אנחנו בדיוק לפני שבוע, שבוע, שבועיים? אני כבר לא, לא, שבוע, שלושה אפילו. התחלנו לבקש ותן תלו מטר. אני אגיד לכם דרך אגב למה אני מתבלבל, כי אני מגיע מחוץ לארץ. ובחוץ לארץ עוד לא אומרים ותן תלומתה לברכה. מחוץ לארץ מתחילים להגיד ותן תלומתה לברכה ב-5 לדצמבר. זה התאריך.
זה התאריך, כי זה 60 יום אחרי התקופה, ככה מופיע במסכת תענית. אז זה היה מעניין, כי אני הייתי שם, התפללתי כמו בן ארץ ישראל, ביקשתי ותן טל ומטר לברכה, בסדר? כל הזמן התקשרתי לראות אם בארץ יורד גשם, לא יורד. אלה אומרים שם בארגנטינה ותן ברכה, לא מפסיק שם לרדת גשם. לא יודע, אמרתי בוא נחליף, אנחנו נגידו ותן טל ומטר, אני אגיד ותן ברכה, שירד גשם בארץ, לא משנה, העיקר שיהיה טוב, בסדר, לא משנה. בכל אופן, אנחנו מבינים על הגשם כמה שהוא חשוב, אבל אנחנו גם מבינים על הגשם כמה שהוא גם יכול להיות מסוכן. כמה מסוכן, ולכן דוד המלך לא מדבר פה עכשיו לסיכון, הוא מדבר על המים שבעצם מביאים חיים לעולם. אני ממשיך. מין גערתך, המים עומדים על הערים, ואז פתאום יש גערה, איזה מכת ברק, איזה רעם, ומין גערתך ינוסון. מין כל רעמך יחפזון. באמת, תחשבו אם הייתם פעם מסתכלים פעם אחת על השלוליות שזזות ברם, והייתם אומרים, וואו, קדוש ברוך הוא מדבר פה עם השלולית. כאילו דוד המלך מסתכל ואומר, אתם לא רואים שכל הבריאה פה מדברת עם הקדוש ברוך הוא, עם האלוקות? טוב. יעלו הרים, המים, עולים הרים, יורדים בקעות, לאן? אל מקום זה יסדת להם. לאן זה יורד? כמו שאומר שלמה המלך, כל הנחלים, מן הים. גבול שמת, בל יעברון. מה זה? שפת הים. בל ישובון לחסות הארץ. אתם מבינים איך דוד בפוסט טראומה מהמבול, בסדר? טוב. המשלח מעיינים בנחלים, בין הרים יהלכון, ובעצם סיימנו עכשיו את כל מערכת ההשקיה. הכל בסדר, מערכת המים מובנת לנו, יש הרים, זה מופיע בכל מקום, יש תהום, יש במים עליותיו, בכל מקום ולמקום יש מים, והקדוש ברוך הוא נשבע, בל ישובון לחסות הארץ. המים זה הביטוי של החיים שלנו, ועד היום, מים זה מים חיים. מה עושים המים? בואו נראה. ישקו כל חייתו שדאי. המים משקים את כל חיות השדה. ישברו פרעים צמאם. הפרא, חיות הבר, מה עושים? שוברים את הצמא שלהם על ידי המים. עליהם, אני מסתכל למעלה, עוף השמיים ישכון. דרך אגב, אני סתם ככה שואל אתכם תוך כדי, איפה לדעתכם דוד נמצא? ארגנטינה, מיאמי, ארץ ישראל, תל אביב ובארץ ישראל, עין גדי, ירושלים, אוקיי? בסדר, זנזיבר, איפה אתם אומרים שהוא נמצא? טנזניה זה בטוח, אוקיי? בסדר, בואו נראה. עליהם עוף השמיים ישכון, מבין עופאים ייתנו קול. העוף הוא למעלה, חיות השדה והפראים שותים מהמים למטה, העופאים העלים של העצים, בסדר? זזים ונותנים את הקול שלהם. איזה יופי של בריאה, נכון? טוב. משקה הרים מעליותיו, מפרי מעשיך תסבע הארץ. כלומר, לא רק שהמים משקים את חיות השדה ואת העופות ואת הכל, אלא גם הם משקים את מה? את הארץ. הארץ שותה, ואז מה קורה? פריון, פרו ורבו. הארץ מוציאה פירות. יש פה חיים, המון המון חיים. הפרק הזה לא מפסיק לדבר על החיים. מצמיח חציר, למי? לבהמה. ועשב למי? לעבודת האדם. למה? תשמעו, להוציא לחם מן הארץ. ברכתם היום המוציא לחם מן הארץ? אתם יודעים איפה זה מגיע, המוציא לחם מן הארץ? מפה. אנחנו כל יום מזכירים את הפרק הזה. טוב? והכל הכל מוציא, והכל פרה ורווה, והכל חי, והכל מוליד, ויין ישמח לבב אנוש, להציל פנים משמן, ולחם לבב אנוש יסעד. הנה שלושת המרכיבים החשובים ביותר לאדם. לחם, שמן ויין. או, משקה. הסבעו עצי אדוני ארזי לבנון אשר נטע. עכשיו, לא רק האדמה צומחת כדי לתת עשב לעבודת האדם וחציר לבהמה, אלא גם המים גם נותנים כוח למה? לעצים. עכשיו, בטח תגידו, טוב, נו, אמרת את זה, כי העצים יגביעו מה? פירות. לא, אני מדבר גם על עצי סרק. כן, עצי סרק, למה זה טוב? למה זה טוב? חכו, בואו תראו. אשר שם ציפורים יקננו. צריך לבנות בית לציפורים, נכון? איפה הם יגורו? טוב, שלא יהיו הומלסים. חסידה ברושים ביתה. ותראה עכשיו אומר דוד המלך, קורא לי ואומר, תראה איך כל דבר יש לו סיבה. איך כל דבר יש לו מקום. איך אפילו הברוש הזה, שאין לך מושג למה הוא בכלל, הוא בעצם בית למה? לחסידה. הרים הגבוהים, עכשיו תגידו לי איפה דוד המלך נמצא. עכשיו כבר אי אפשר להתבלבל והוא לא בטנזניה. הרים הגבוהים ליעלים. איפה הוא נמצא? בנחל דוד.
במדבר יהודה, הוא היה בנחל דוד לפני שקראו לו נחל דוד כנראה, בסדר, אוקיי? טוב, הוא נמצא במדבר יהודה, זה ברור הרי. ודרך אגב, מי שקצת לומד תנ"ך וקורא את הפרקים של דוד המלך, זה האזורים שלו. דוד המלך הוא בעצם בית לחם, חברון, מדבר יהודה, נגב, הוא יגיע למדבר זיף, בסדר? ולקעילה, כל אזור חברון והרי חברון, שם הוא יברח משאול, שם הוא נמצא עד שהוא יגיע לפלישתים, בסדר? באזור השקלון. כל האזור הזה, זה האזור שלו, זה האזור. ובאמת, אם אני עכשיו רק אגיד אין גדי, אני בטוח שלכל אחד יהיה איזה צילום פלש בראש, של יעל עומדת בראש הצוק עם הקרניים שלה. נכון? זה כולנו רואים את אותו תמונה. וזה מה שדוד המלך רואה, והוא מסתכל ואומר, איזו בריאה מדהימה. כמה אופטימיות, כמה כיף לשמוע כזה פרק. להגיד לכם שאני כל בוקר קם בבוקר וחושב על הדבר הזה, וואלה, לא בטוח. אני די חושב על הפקקים בדרך לתל אביב. זה בעיקר מה שמטריד אותי, והאם שווה לקחת רכבת, האם היא בנימינה אבל לא יהיה לי חנייה, או מקיסריה ויהיה לי חנייה, אבל זה פרברים. זה בעצם מה שמעסיק אותי, זה מלחיץ גם, וכדי להירגע יותר אני גם מדליק את החדשות. ואז אתה נרגע. ואז אתה נרגע. דוד המלך פותח את הבוקר שלו, עכשיו תראו, זה לא חוכמה, נו דוד המלך. אם אני הייתי עכשיו יוצא לטיול שלושה ימים במצדה, גם אני הייתי חי ככה. אבל מותק, החיים זה לא מצדה. בסדר? החיים זה הפקק בדרך לתל אביב. חכו, בואו נראה. נמשיך. טוב. הרים הגבוהים ליעלים, סלעים מחסה לשפנים, זה בשביל אלישבע, עשה ירח למועדים, שמש ידע מבואו, והוא מתאר עכשיו את גלגלי השמיים, והוא אומר, הנה, השמש שוקעת, הירח פתאום בא, אוקיי? עכשיו תראו, העולם הזה הוא כל כך יפה, אבל בוא נגיד שלכל שבת יש מוצאי שבת. לכל יום יפה יש מה? לכל יום יפה מה מגיע בסוף? הלילה. והלילה הוא כבר לא כזה נעים. ובלילה אמא אומרת תחזור הביתה, ובלילה מפחדים, ובלילה מי ששמר פעם בקו או באיזה מוצב בלבנון יודע שהוא רק מחכה כבר שיגיע זמן קריאת שמע של שחרית, אוקיי? כי כל דבר הוא מפחיד, והלילה הוא רע, עזוב, לילה זה לא חיים, לילה זה חידלון. אומר דוד המלך, טעות ידידי היקר. אתה יודע מה קורה בלילה? שים אמרל, אתם יודעים מה זה אמרל? שים אמצעי ראיית לילה ואתה תראה איזה חיים יש בלילה. אחד הדברים שאני הכי אוהב לעשות זה לצלול, אוקיי? ותמיד אומרים בעולם הצלילה שצלילות הלילה הן הצלילות הכי הכי יפות שיש. הן הצלילות הכי יפות שיש, למרות שאתה לא רואה צבעים. אתה לא רואה את הצבע, אתה לא רואה את כל האלמוגים. אתה רק מזיז, ככה את מי שמצולל יודע, אתה רק מזיז קצת את המים ואתה רואה כל מיני תתי מזון בוהקים מאור. פשוט מסנבר אותך. ואתה אומר, בוא נע, הלילה פעיל 24/7. ואני הייתי בטוח שבלילה כולם הולכים לישון, אוקיי? דרך אגב, היום כבר אף אחד לא בטוח שבלילה הולכים לישון, היום בדרך כלל זה הפוך, היום בן אדם יוצא לבלות בלילה, חוזר הביתה בבוקר, הולך לישון, אבל בעולם נורמלי, הלילה זה כאילו מת. אומר דוד המלך, תראו איזה יופי, תשת חושך, שמת פתאום חושך, והיא לילה, פתאום יש לילה, אתה יודע מה קורה עכשיו? בוקר טוב, בוקר טוב למי? בוא תרמוס כל חייתו יער, כל חיות היער, זה הזמן שלהם. הייתם פעם באזור בית שמש, שמעתם את התנים בשש בערב, מתחילים ככה לדבר אחד עם השני? טוב, זה מפחיד, גם פה בקיסריה, טוב, אוקיי. לא, יגאל, אני לא מדבר על המואזין. סתם, אוקיי, טוב. תשת חושך ואי לילה, בוא תרמוס כל חייתו יער. עכשיו הבן אדם, תחשבו, הולך בלילה, ואומר, טוב, בוקר טוב לכל התנים והזאבים, זה קצת מפחיד, נכון? פתאום הוא שומע מצד שמאל, שאגה. בסדר? הכפירים שואגים לטרף. טרף זה מפחיד, טרף זה דם, טרף זה מוות, זה לא חיים. אומר דוד המלך, listen carefully, תקשיב טוב טוב טוב, אם תשמע טוב, אתה תשמע שהאריה כרגע מדבר. מה הוא מדבר? תשמעו איזה יופי. הוא לבקש מאל אוכלם. אתם יודעים מה עכשיו האריה עושה שהוא שואג? אם תקשיבו טוב, הוא באמצע תפילה. הוא בהתבודדות. הוא אומר, תתה, רוצה לאכול משהו. לא אכלתי כל היום. טוב, אריה מסכן, לא אכל כל היום כי הוא ישן כל היום, הלוויה עבדה. אוקיי? אבל אני רוצה, תן לי פה איזה שפן. בסדר, זרוק שפן. אוקיי, טוב. אני בסך הכל רוצה לאכול. וכשאתה חושב על זה ככה, האריה הוא חיית מחמד. הוא ממש חמוד. הוא בסך הכל מבקש אוכל. עכשיו, אתם שומעים פה בפרק הזה את האופטימיסטיות ה... מושבעת מדי, הגולשת, כאילו בא לך,
להעיר את הבן אדם ולהגיד לו, הלו, הלו, הלו. תתעורר. בוא, בוא, תהיה ריאלי קצת. קצת תהיה ריאלי, אוקיי? בוא תבין קצת מה המציאות, איפה אתה חי. בואו נראה, נמשיך. תזרח השמש, איזה תיאורים יפים. יאספון כל התנים והזאבים. איך שזורחת השמש, מה עושים? נאספים. לאן? אל מעונתם. כל כך יפה. למעון שלהם. בסדר? ירבצון. אוקיי, הם הולכים חזרה הביתה, לבית המלון. טוב, הגיע הזמן ללכת לישון. בוקר טוב. הגיע הזמן ללכת לישון. עד כאן בסדר? טוב, יופי. עוד רגע יהיה פסוק. תגידו לי אם זה לא מתאר הכי יפה שמה שדיברנו עכשיו. פסוק מאוד מפורסם. מה רבו מעשיך, השם, כולם בחוכמה עשית. תגידו, לא מתאים פה לזרוק את הפסוק הזה עכשיו? נכון, אתה עומד ואתה אומר, בוא נריבונו של עולם. אימוג'י לייק. מה רבו מעשיך, השם? שבע לייקים. כולם בחוכמה עשית. אבל עכשיו תשימו לב מה יש לפני. אני אומר לכם, אני כל פעם שאני קורא את הפרק הזה, אני מתרגש. אני מתרגש, כי בא לי עכשיו לצאת לחפש טן. אוקיי? לראות איזה נחש בקיסריה, אני אהיה מבסוט. אוקיי? טוב. אבל עכשיו מגיע פסוק שמוריד אותך לקנטים. תקשיבו פסוק. יצא אדם לפעולו ולעבודתו עדי ערב. אחי, שש בבוקר פקקים. בסדר? נכון? נכון זה מבאס? אתם יודעים מה אומר דוד המלך עכשיו? מה רבו מעשיך השם כולם מחוכמה עשית? תשמע דוד, היית צריך פשוט להגיד את זה פסוק לפני, ואז כאילו לתת לנו ככה איזה סתירות, להגיד בוקר טוב תתעוררו, אתם לא במצדה, לך לעבודה, מחכים לך במשרד, יש לך פגישה בשבע וחצי. אבל דוד המלך אומר, איזה יופי, איזה יופי, איזה יופי, איזה יופי, איזה יופי, מה יופי? יצא אדם לפועלו ולעבודתו עד הערב? וואו, מה רבו מעשיך השם כולם בחוכמה עשית? מעניין. זה שיא של פרק, ופתאום, כאילו, אם זאת יצירה קלאסית, עכשיו הפרק השני של היצירה. בואו נראה מה קורה פתאום. בואו נראה. זה הים. חזר לדבר על מה? על מה שהוא התחיל בהתחלה. מה הוא התחיל לדבר בהתחלה? מים. מים. מה הוא פתאום חוזר לדבר? על הים. טוב? זה. זה, חזל מלמדים אותנו שכל פעם שכתוב זה, הכוונה היא זה. ויזואלית. אני רואה. בסדר? כלומר, בטוח, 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 בטוח שדוד המלך לא מדבר עכשיו על הים הכספי. סגור? הוא גם לא מדבר על האוקיינוס השקט. בסדר? יופי. על מה הוא מדבר? כמה אופציות? או ים המלח, או ים התיכון, ואם הוא היה ישראלי, אז הוא גם קרא לכנרת ים. לשלולית. בסדר? ים כנרת. אוקיי. טוב, אז או ים המלח, או ים תיכון, אולי ים סוף. ים סוף. יכול להיות גם, בסדר, אולי. טוב, בוא נראה, בוא נתחיל לשלול אפשרויות. זה הים, גדול, ורחב ידיים. טוב, זה לפני הייבוש וההתחממות הגלובלית של כדור הארץ, אז עדיין זה יכול להיות ים המלח, ים סוף, ים התיכון. שם רמז, ואין מספר. אז זה כבר בטוח לא ים המוות, לא הדצי, בסדר? חיות קטנות עם גדולות. שם... אוניות יעליכון. תשימו לב דרך אגב שמזה הוא עבר פתאום לשם. זה ושם זה שני דברים שונים. נכון? אמרתי לכם כבר כמה פעמים את הרחוב סומסום שאני מאוד מאוד אוהב. שזה אין. אני חושב שאיפשהו זה רשי מביא את זה את הרחוב סומסום הזה. חייב להיות. אבל יש ברחוב סומסום קטע מעולה שהמפלצת, כן, מפלצת והילד שלו והחבר המפלצת עומד שמה. ואז הילד אומר לה, אבא מפלצת, אבא, אני רוצה להיות שם, אז האבא אומר לבן שלו, אז תלך לשם, והוא מצביע על החבר שלו. אז הילד הולך לשם, ואז הוא שואל את החבר, עכשיו אני שם? אז החבר אומר, לא, עכשיו אתה פה, אבל אני רוצה להיות שם. אז הוא מחזיר אותו חזרה לאבא, ואז הוא חוזר לאבא ואומר, אבא, עכשיו סוף סוף אני שם? הוא אומר, לא, עכשיו אתה פה, אבל אני רוצה להיות שם, וככה זה נגמר, לא נגמר, זה סיפור ללא סוף. אוקיי? והשם, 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 שם זה דבר שהוא... או לא פה, או לא עכשיו. בסדר? המילה שם מתארת או מקום או זמן. טוב? אבל זה מתאר לי בדיוק את ההפך. זה עכשיו, זה הזמן, או זה פה. בסדר? שם וזה. טוב. זה הים גדול, שם אוניות יעליכון. לוויתן זה יצרת לשחק בו. טוב, זה גם לא נראה לי ים התיכון, למרות שאולי איזה פעם הגיע איזה לוויתן, לא יודע. כולם אליך יסברון לתת אוכלם בעיתו. כולם, כולם. אבל שוב, תראו, גם על הים הוא מדבר בעצם על מה?
על החיים שבים. שם רמז, אין מספר, חיות קטנות, לוויתן, זה. אתם שמים לב שהוא עוד פעם חוזר לזה? שם, זה, זה, שם, על מה אתה מדבר? אני לא יודע בדיוק. עוד רגע נראה. ושוב הוא מתאר את הכל בעולם של חיים. דוד המלך רק מתעלם מדבר אחד, שחייבים להתעסק בו. בתוך העולם היפה הזה, יש סוגיה אחת, שמפחידה את כולנו אם נרצה או לא נרצה, המוות. איך אתה מסביר את החיים בתוך המוות? אז בואו נראה. תיתן להם מלכותון, תפתח ידך יסבעון טוב, תסתיר פניך יבהלון, תוסף רוחם. כשאתה אוסף את הרוח, אז מה קורה? יגבעון. מה קורה? ויגבע, מת, ואל האפרם, ישובון, הם חוזרים אל האפר. טוב, אז דוד לא חי בסרט. הוא מתייחס אל המוות, אוקיי? אבל תראו מה הוא ישר כותב. תשלח רוחך, יבראון, ותחדש פני האדמה. והאדמה מה יקרה לה? תתחדש. שהיא כבוד השם לעולם, ישמח השם במעשיו, אשיר על השם בחיי, והוא מסיים עוד הפעם, מברכי נפשי את השם הללויה. פרק מדהים. פרק יפהפה, פרק מלא אופטימיות. אבל פרק שאני חייב להגיד, לא מדבר אליי ביום יום. אני לא שמה. אני לא מצליח לראות את כל הדברים היפים האלה. אולי אם הייתי מצליח לראות את הדברים היפים האלה, הייתי פחות עצבני. הייתי יותר מסתכל על היופי. אני זוכר שגרנו בקיבוץ, אחרי שהשתחררתי מהצבא, אז גרנו בקיבוץ, והיה לנו על הבלקון, על המרפסת, היה לנו עץ ענק. ועל העץ הזה, אני לא יודע, לא ספרתי אף פעם, אבל היו עשרות אם לא מאות ציפורים. באמת, אם לא היית סוגר את החלון, היה רעש של ציוצים שאי אפשר לדבר אחד עם השני. בסדר? אבל זה היה הרעש הכי יפה בעולם. אתה רק פותח את החלון ואתה מרגיש עכשיו איפשהו באיזה... אני זוכר שפעם אחת דיברתי עם חבר מתל אביב. בסדר? שנמצא באחד המשרדים על הילון. אוקיי? גם שם צריך לסגור את החלון. אוקיי? ופעם אחת דיברתי איתו מהמרפסת, ואז הוא אומר לי, מהמשרד, הוא אומר לי, תשמע, מה זה הרעש הנורא הזה? אמרתי לו, תקשיב, זה הרעש הכי יפה בעולם. אתה לא שומע? אתה רוצה להשמיע לי את הרעש הנורא שלך, את כל הטראפיק וכל וזה מאוד קל לעמוד מול עץ מלא בציפורים ולהתפעל. אבל איך אני לוקח את הפרק הזה לחיי היומיום? כדי להבין את זה, אני רוצה להבין את הסוגיה הזאת של הים הזה. על איזה ים מדובר. זה, שם, זה. ואז לנסות להבין מה זה ראש חודש. הערה אחת בסוגריים. דיברנו על הלל, דיברנו על תפילין, דיברנו על עשיית מלאכה, דיברנו על סעודה בראש חודש, דיברנו על לבוש בראש חודש. דבר אחד אני רוצה עוד להוסיף. הרב חרלאפ, תלמידו של הרב קוק, זכר צדיק לברכה, שואל שאלה מאוד מאוד יפה. הוא אומר שבכל הימים הטובים יש קשר לפי התורה איכשהו לבית המקדש. שלושת הרגלים נקראים שלושת ירושלים. גם יום כיפור, עיקר העבודה של יום כיפור זה לא כמו שאנחנו היום עם המחזור כל היום בבית הכנסת. עיקר העבודה של יום כיפור זה כהן גדול בעבודתו. שואל הרב חרלאפ, האם יש מצוות עלייה לרגל בראש חודש? האם יש עניין, יפה, שבח כבר יודע את התשובה, האם יש עניין לעלות לרגל בראש חודש? לא מצאנו שום מקום כזה. חכו, אנחנו נראה דבר מעניין. בסדר? אני רק זורק את השאלה הזאת. עכשיו כדי להבין את הסוגיה של הים, אני רוצה לזרוק פה משהו מעניין, ואנחנו נצטרך להוכיח אותו. כשדוד המלך אומר זה הים, הוא מדבר בלי שום ספק על ים המוות. על ים המלח. כשהוא אומר, בוא תרמוס כל חייתו, שם רמס ואין מספר, הוא מדבר על ים המלח. אוקיי? השאלה היא, על מה מדובר? אם יש לכם כוח ויכולת בסמארטפון, אם לא, תקשיבו לי, זה פרק מדהים, תפתחו בספר יחזקאל, בפרק כבר אגיד לכם. ממזיין. תשמעו, הפרקים האלה של יחזקאל בעצם מדברים על סיור וירטואלי שהמלאך עושה ליחזקאל, והוא לוקח אותו בעצם לגאולה העתידית. הוא מראה לו שם את כל בית המקדש השלישי, מה שקרוי בפי חכמנו, והוא בעצם מראה מה הולך להיות,
וממש ככה כל הפרטים, והמזבח איך יבנו אותו וכו' וכו'. ואז המלאך ויחזקאל מתארים את התיאור הבא. תקשיבו, תיאור מדהים. וישיבני אל פתח הבית. דווקא העברית פה הרבה יותר קלה מהעברית של הפרק הקודם. בסדר? המלאך הזה לוקח אותי ושם אותי, מושיב אותי על איפה? על פתח בית המקדש. והנה, אני מסתכל פתאום, מסתכל על הרצפה, והנה מים יוצאים מתחת מפתן הבית, קדימה. מה קורה פתאום? נזילה. שיטפון. מה עושים? לא, עוד לא שיטפון, לא להגזים. בסדר? מה יש? נזילה. ישר מתקשרים למי? לאינסטלטור. בואו נראה. טוב. יוצאים מתחת מפתן הבית, דרך אגב קדימה. איפה זה קדימה? לאיזה כיוון זה קדימה? מזרח. מזרח. טוב, אז תיכנסו רגע אחד בווירטואליות הזאת עכשיו שנייה אחת לבית המקדש, ותסתכלו מזרחה. אם אנחנו מסתכלים מזרחה, אם אנחנו עומדים בירושלים, אוקיי? אז אנחנו עומדים לכיוון? לים המלח, הר הזיתים. מיקי כבר זורק אותנו? לים המלח. בסדר? אוקיי. נכון? יש לנו את כל הכביש הזה, את הכביש הזה שיורד למטה לים המלח, מצוין. כי פני הבית קדים, הכניסה אל הבית היא ממזרח, נכנסים לכיוון מערב. המקום הכי פנימי היה קודש הקודשים שנמצא במערב, אוקיי? והמים יורדים מתחת מכתף הבית הימנית מנגד למזבח. זה תיאורים יפהפים, אני לא אפרט, אבל הוא מתאר איך שזה יוצא מהבית, חותך דרומה, בחוץ, בפטיו, היה את המזבח הגדול עם הכבש, המגלצ'ה הזאת, בסדר? שזה היה פונה לכיוון דרום, אז הוא מתאר איך המים נוזלים, עושים ככה ימין הפנה, חותכים דרום, וחוזרים חזרה וממשיכים לכיוון מזרח. אוקיי, יופי. יש כזה תעלה קטנה כזאת, היא מקסים. טוב, היוציאני דרך שער צפונה. הוא מוציא אותי בסיור הווירטואלי הזה, ויסיבני דרך חוץ. הוא מסובב אותי מצפון החוץ, הימינה, אל שער חוץ דרך הפונה קדים. שוב, הוא שם אותי בשער שפונה לאן? מזרחה. והנה, מים מפקים מן הכתף הימנית. ואני רואה שהמים מתחילים לזרום, בסדר? טוב. בצאת האיש קדים, כשהאיש הזה, המלאך, המדריך שלי של הסיור, יוצא לכיוון מזרח, קו בידו. מה זה קו בידו? סרגל מטר, בדיוק, מטר. יש לו כזה, אתם רואים אותו שהוא הולך עם, עם המטר הזה? אוקיי? וימוד 1,000 באמה, הוא מודד 500 מטר, ויעבירני במים מי אפסיים. אנחנו הולכים, וזה היה ממש ממש טפטוף כזה זרזיף של נחל, פתאום אחרי 500 מטר זה כבר מגיע לי לעקבים. בסדר? מגיע לי לעקבים. טוב? וים עוד 1,000, ממשיכים עוד 1,000 אמה לכיוון מזרח, ויעבירני במים, מים ברכיים. הופה, המים כבר מגיעים לאן? צריך מגפיים? צריך מגפיים. וים עוד 1,000, ויעבירני מי? מותניים. וים עוד 1,000, ואז יש כזה שלט, זהירות, מים עמוקים. בסדר, אוקיי? וים עוד 1,000, נחל אשר לא אוכל לעבור. די, זה כבר גבוה, אני כבר לא יכול לעבור אותו. עכשיו תראו את העברית, איזה עברית יש לנו. כי גאו המים, יש גאות, המים מה שנקרא עפים על עצמם, בסדר? כי גאו המים, תשמעו את העברית, מי סחו. מה זה מי סחו בסין? זה מים שצריך מה לעשות? סוסמים. לשחות, זהו, זה כמובן שצריך לשחות, אוקיי? נחל אשר לא יעבר. טוב, אתם קולטים שלכיוון מדבר יהודה הולך להיות נחל מטורף, ואנחנו הולכים שמה לשחות, תעלת סואץ. בסדר, אנחנו לשם. ויאמר אליי, הראית בן אדם? אתה ראית איזה קטע? ויוליכני וישיבני שפת הנחל. עכשיו שוב, תתארו לעצמכם את הירידות לים המלח, שממה וצל מוות. הכל צהוב, גם בימות החורף הגשומים. בסדר? ופתאום אתה רואה נחל ונחל אשר, אני יושב ליד הנחל. בסדר? אוקיי. עכשיו זה לא שיטפון רגעי רגע אחד שבא. זה נחל. זה לא נחל אכזר. זה נחל איתן. זה נחל שככה טוב. עכשיו אני ממשיך. בשובני, כשאני יושב, והנה אל שפת הנחל, עץ רב מאוד. מזה ומזה. ואני רואה בשני הצדדים של הנחל, מה? צמחייה, עצים. טוב? ויאמר אליי, המים האלה יוצאים אל הגלילה הקדמונה. המים האלה ממשיכים לרדת לאן? לכיוון מזרח. וירדו על הערבה,
תראו, זה ממש, קחו את מפת ארץ ישראל, תראו עכשיו איך המים יורדים לאן? דרומה. ובאו הימה אל הימה המוצאים, ואתם יודעים מה יקרה לים הזה? שזה מגיע ככה לאזור הערבה, זה מגיע לכביש 90, בסדר? עובר בים המלח, אתם יודעים מה יקרו? ונרפאו המים. שמעת מה יקרה לים המלח? יהפוך למתוק. הוא ירפא. תהיה רפואה. גם איפה? גם בים המלח. עוד שנייה תראה. והיה חול נפש חיה. עוד שנייה אתה תראה, אתה תקבל נון צדיק מדויק, תוכל גם לשים בווייז. עוד שנייה. והיה כל נפש חיה אשר ישרוץ אל כל אשר יבוא שם נחליים, כל מי שיבוא לשם, מה יקרה לו? יחיה. והיה הדגה רבה מאוד. בסדר? עכשיו תקשיבו, זה לא דג מלוח. בסדר, דג מלוח. אתה מכניס דג ליורחם המלח, יצא לך דג מלוח. אוקיי? לא דג מלוח. כי באו שם המים האלה וירפאו וחי כל אשר יבוא שם הנחל. שואל שבח, מי אמר לך שזה ים המלח? אז בואו נמשיך. והיה, עכשיו תקשיבו, אתם יורדים בכביש 90. כל התיאור הזה זה אחרי תעלת הימים. תקשיב, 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 כן, נכון? עכשיו תקשיבו, רגע, תקשיבו, זה דבר מדהים. אתם יורדים על כביש 90, אתם נכנסים שמה לעין גדי, אוקיי? ואז בעין גדי אומרים לכם, יש לכם פארק תעשייה. עד כאן בסדר? טוב, מה מוכרים בפארק תעשייה בעין גדי? סבונים, בוץ. מלאכים, בסדר? אתם יודעים לפי יחזקאל מה הולכים למכור בעין גדי? תקשיבו, זה אדיר. והיה, עמדו עליו דווגים, בסדר? יעמדו שם דייגים, מעין גדי, תקשיבו, זה מיקומים מדויקים, ועד עין עגליים, משטוח לחרמים. אתם יודעים מה זה משטוח לחרמים? הולך להיות שטיחים של, מה אתה רוצה? סלמון? אתה רוצה גפילטה פיש? אתם יודעים מדי לך אגב איך מתארים גפילטה פיש? אתם רוצים גפילטה פיש? אם הוא עם גזר, אז דרך זה גפילטה פיש. בסדר? אוקיי? אבל מה אתה רוצה? קרפיון? מה שאתה לא רוצה יהיה? אתם הולכים לנסוע על כביש 90, תסתכלו ימינה, מעין גדי ועד עין עגליים, ואתם תראו שווקים של דגים. דגים? זה מה שהולך להיות. טוב, מגניב. בסדר? והיה הדגה רבה מאוד. משטוח לחרמים יהיו למינה, תהיה דגתם כדגת הים הגדול, רבה מאוד. טוב? עכשיו אני בטוח שלכל אחד יש פה איזו הרגשת החמצה. מצד אנחנו אומרים, וואי, מגניב, שיהיה קרפיונים שם באזור ים המלח, זה יכול להיות ממש יפה. טוב? אבל, דרך אגב, זה גם יהיה קל לדוג, כי זה מים שאתה לא צריך, אתה לא שוקע, לא, סתם, זה, אוקיי, בסדר, טוב? אבל, יש איזו קצת צביטה בלב. למה יש קצת צביטה בלב? בכל זאת, ים המלח. אחד ויחיד. כולם יורדים שם לשים בוץ. זה אזור תיירותי. מה נעשה עם המפעלים שם? עדיין קצת יהיה הפסד כלכלי למדינת ישראל בסופו של דבר. נכון? אוקיי? אל תדאגו. תקשיבו, זה מדהים. אומר הנביא, ביצותיו וגבעיו, הביצות והגבים, המקורות מים שליד ים המלח, אוקיי? ולא ירפאו. למלח ניתנו. זה מדהים. אתם מבינים מה הולך להיות? הוא כבר מתאר, הוא גם מסדר לנו את המצב הכלכלי והתיירותי של מדינת ישראל. בסדר? כלומר, תחשבו ים המלח, שזה במקום ים המוות, הופך להיות ים החיים, וגם בוץ. בסדר? חלק, חלק. ועל הנחל, תשמעו עכשיו. גם וגם. גם וגם, ראש חודש. ועל הנחל יעלה על שפתו מזה ומזה. כל עץ מאכל לא ייבול עליהו, ולא ייתום פריו, זה יהיה עץ שכל העונה רב עונתי, יהיה מה? פירות ופירות ופירות. ועכשיו תשמעו, אתם זוכרים את הרב חרלאפ? הרב חרלאפ שאל אם, מה הוא שאל? אם עולים לרגל או לא עולים לרגל, תקשיבו. לחודשיו יבקר, יבקר בכף. מה זה לחודשיו יבקר? כל חודש ביקורים. נביא ביקורים. אומר הרב חרלאפ, לעתיד לבוא, יהיה עלייה לרגל, לא שלוש פעמים בשנה. כל חודש. כל חודש. התחילו להכין את המזל, מזל ששר התחבורה עשה רכבת לירושלים. מזל. בסדר, דרך אגב, אצל רכבת ירושלים זה באמת עלייה לרגל, כי כשאתה מגיע לתחנה שמה, לא יודע אם אתם יודעים, אתה עולה 80 מטר. מדהים. 80 מטר, מדהים, אני לא יודע, אבל 80 מטר אתה עולה, זה אשכרה לעלות לירושלים, אוקיי? לכן הוא עשה את זה ככה כנראה.
כי מימיו מן המקדש הם היוצאים, והיה פריו למאכל, ועליהו לתרופה. איזה פרק. עכשיו אני חוזר לדוד המלך. יחזקאל הוא אחרי דוד המלך. דוד המלך בא ואומר, זה הים. הרי מה תיארתי לך? תיארתי לך שהכל חיים. ופתאום אתה בא ואומר לי, על מה אתה מדבר על כל חיים? יש מוות. אתה רוצה לראות דוגמה למוות בעולם? אתה רוצה לראות דוגמה למוות בעולם? סד ארומה. סד ארומה תראה קצת מוות. מוות, מוות, מוות. אומר דוד המלך, זה הים שאתה רואה עכשיו? שם? רמז, אין מספר, אוניות יעליכו. גם המוות והחידלון שאתה רואה עכשיו, גם זה עכשיו הולך, העולם קם לתחייה. העולם הולך ומשתכלל. העולם דינמי. העולם לא תקוע. דרך אגב, אתם יודעים מה הדוגמה הכי יפה לזה שהעולם לא עוצר והוא כל הזמן מזז? אתם יודעים איך אני יכול לראות שהעולם זז כל הזמן? פשוט תרים את העיניים, תסתכל על הירח, והנה לך הוכחה שהעולם זז. כי אתמול הירח היה זין, ואחרי חודש היה ג' יפה? כל יום הוא זז. כל יום הוא זז. תלוי איזה נקודת מבט אתה שם. העולם מסתובב. העולם נע, העולם דינמי, העולם בתנועה. אבל אתם יודעים, שוב, זה קל לראות את זה כשאני יוצא מהעולם השגרתי שלי. אבל אתם יודעים מה דוד המלך רוצה להגיד לי? אני לא רוצה שתתלהב כשאתה יוצא מהשגרה. אתה יודע מתי אני רוצה שתתלהב? כשאתה קם בבוקר והולך לעבודה. יצא אדם לעבודתו ולעבודתו עד הערב, מה רבו מעשיך השם כולם בחוכמה עשית? אתה יכול גם כשאתה נכנס לאוטו בשש בבוקר ושומע חדשות, דרך אגב המצא, אל תקשיב, אוקיי? תשמע את ערוץ הקלאסי, זה הרבה יותר חמי, יש לו ברדיו, תמיד קבוע, ערוץ קלאסיקה. אני חושב שהוא היחיד בעולם, יש עוד משהו כאלה, לא יודע, טוב, אוקיי? כן, עוד? יופי, בסדר, איזה כיף, טוב? אין שום חדשות, זה הדבר הכי, אוקיי? כנס לאוטו, תראה שאתה בשגרה, ותתלהב. קשה, אה? האדם כל הזמן מנסה לדעת איך עובדים בשגרה. עכשיו תשמעו את הסטארט-אפ שלנו. ובזה אני יוצא. כבר בבריאת העולם, הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו שחייבים לעצור מהשגרה. כדי לבנות עולם, צריך עצירה. לעצירה הזאת קוראים שבת. עכשיו, איך אתה עוצר מהשגרה בשבת? אתה באמת עוצר מהשגרה. אתה לא עובד. למתת אבות מלאכה. אתה עוצר הכל. ואני נותן לך יום שאתה עכשיו יוצא מהשגרה, כדי שיהיה לך כוח, אחר כך לקבל כוחות ולחזור לשגרה. אוקיי. אבל איך אמר לי מישהו? זה מאוד יפה. שבת ראשונה הבנתי, שבת שנייה הבנתי, שבת שלישית? שגרה. שגרה. אמרתי לו, תשמע, מזל. מזל שפעם ב... לא, פעם ב... יש לך חג. גם בחג אתה יוצא מהשגרה. שבוע חופש, חול המועד, זה יציאה מהשגרה. בסדר? אמר לי אותו בחור טוב, זה חמוד בשנה הראשונה. שנה שנייה. שנה שלישית? שגרה. כאילו מה השאלה לפני פסח? איפה השנה בליל הסדר? אתה לא... מדברים על לצאת ממצרים, אתה לא עכשיו ב... אתה רק דואג מה יקרה לך עם הקיבה, עם המצות. זה בגדול. בסדר, אוקיי? שגרה. אמרתי לו, תשמע, איזה מזל. המזל הוא שבתורה כל שבע שנים שמיטה. עוצרים אותך שנה. יש לך שמיטה. אמר לי אותו בחור, בסדר. כשהייתי בן שבע התלהבתי. כשהייתי בן 14 התלהבתי. 21, שגרה. שגרה. אמרתי לו, תשמע, יש מזל, מזל, שפעם ב-50 שנה, עושים לך יובל, ואל תגיד לי פעם שלישית, אין לך פעם שלישית. זהו. יצאתי מנצח, ניצחתי אותו. הראיתי לו איך בעולם הזמן היהודי, מדי פעם, עוצרים אותך. כדי שתוכל לחשב מסלול מחדש. זה מדהים, זאת המצאה גאונית. דרך אגב, כולם ימצאו את ההמצאה הזאת. כולם. המורים לקחו את זה צעד אחד קדימה, לקחו את זה ברצינות מדי. בסדר, אבל גם אנשים נורמליים, נכון? בסדר? גם אנשים אחרים לפעמים יוצאים ככה על איזה שנת שבתון וזה, יופי, בסדר, טוב. אבל, יש פה בעיה בכל הסיפור הזה. זה לא מלמד אותי איך ליהנות מהשגרה. זה מוציא אותי מהשגרה כדי שאני אוכל לחזור לשגרה.
אני מחפש משהו אחר. אני מחפש שתראה לי איך אפשר, אמרנו את זה כמה פעמים, אותיות שגרה ואותיות רגש הם אותן אותיות. והדבר הכי הפוך משגרה זה רגש. ומי מתרגש בשגרה? אני רוצה לראות איך אפשר להתרגש בשגרה. להתרגש בשבת אני יודע, סגרנו שאחרי שבועיים לא, אז להתרגש בפסח אני יודע, סגרנו שאחרי שנתיים לא, להתרגש ביובל אני יודע וסגרנו שזה בסדר. יופי. אבל אני רוצה להתרגש בשגרה. אני רוצה לצאת לעבודה בבוקר ולהגיד מה רבו מעשיך השם. אתם יודעים מה נתנו לך? תשמעו סטארט-אפ. ראש חודש. מה זה ראש חודש? זה יום טוב או יום חול? גם. וגם. זה להתרגש בשגרה. אתה עובד? קצת פחות. אתה אומר עליהם? חצי. אתה מניח תפילין? תפסיק באמצע. אתה אוכל? תיפלא יותר. אתה חי את השגרה ולומד להתרגש מתוך השגרה. אתה לא יודע אם זה יצא לך ביום שלישי, ביום רביעי, בשבת. אין לך מושג. אין לך מושג. דרך אגב, אתה תחליט על זה. יבואו שני עדים לבית הדין ויגידו, ואז בית הדין יכריז מקודש, ובית הדין אומר, היום ברכי נפשי את השם. עכשיו, הלוואי שנעשה את זה כל יום. אבל ראש חודש, תראו איזה הלכה כל כך מוזרה. אבל היא כל כך קוהרנטית, היא כל כך עקבית, היא כל כך רציפה, שהיא באה ללמד אותי להתרגש מעולם השגרה. היא באה ללמד אותי שלא רק כשרואים עכשיו את היעל על הצוק, אתה אומר, וואו, איזה פלא, אלא גם כשאתה עומד בפקק, אתה אומר איזה פלא. האמת שבארץ זה פלא גדול, הפקקים. זה באמת פלא, אני לא מבין איך כל פעם על הכביש יש 20 מיליון מכוניות, שאנחנו רק 7 מיליון תושבים, אבל זה פלא, זה פלא, זה פלא. אבל אתה צריך ליהנות מהפלא. צריך ליהנות מהפלא, אומר, מדבר איתם אחד שהיה אתמול 4 שעות מתל אביב עד אור עקיבא. גם אני, 4 שעות הייתי. 4 שעות. 4 שעות. ואז אתה עובד, היה מאוד נחמד. 4 שעות היינו עליך. 4 שעות, בסדר, זה כיף. בוא נראה אותך עכשיו מתרגש. דרך אגב, עשינו שם על הכביש תפילת מנחה, תפילת ערבית, כבר התכוננו לשחרית. היה שם הכל, הכל היה שם, בסדר? עצבים, שגרה. תתרגש, תתרגש בזה שאתה יוצא בבוקר לעבודה. וחוזר בערב, ושהגעתי. בסדר? תתרגש. תתרגש מהדברים האלה. זה גם נכון. תתרגש מהדברים האלה. תראו איזה פרק שדוד לוקח. דרך אגב, מה הדבר הכי גדול? שדוד אומר את זה שם במדבר יהודה. אתם יודעים מתי דוד בעצם שר את השיר היפה הזה? כשהוא בורח משאול. אתם מבינים מה זה? אתם מבינים איך בן אדם עכשיו בבריחות כותב כזה שיר? אני חושב שבן אדם היום בשיא ההיי שלו לא יכתוב כזה שיר. דוד בבריחות שלו משאול, שהוא אומר לשאול, אחרי מי אדוני רודף, אחרי כלב מת, אחרי פרעוש אחד, כך הוא אומר על עצמו. אבל כשהוא, שנייה אחת צריך להגיד, עכשיו אני אגיד לכם מה עובר לי בנפש, ברכי נפשי את השם. השם אלוהי גדלת מאוד. ברכה ותהילה. זה דבר שצריך ככה ממש להתברך בדבר הזה. שיהיה לנו חודש טוב. הרב, ברכה ותהילים. ברכה ותהילים.